ובינתיים נשאר כאן בלוס אנג'לס. מי שעומד מאחורי כל זה, נוסף אליו, זה מוטי נוטע. קוראים לי מוטי נוטע, מקריית מוצקין. אני פה משנת 83. מאחורי כל כוכב נולד עומד מפיק עם ניסיון. ככה זה כמעט תמיד. הוא גר בוואלי וכולם מכירים אותו, והוא גם המפיק האחראי של הפרויקט כוכב נולד. גרסת אליי. בתקופה שניהלתי את מסעדת באזל, התארגנו שם ערבים של קריוקי, ערבים שבאו הרבה מאוד ישראלים, זמרים, ושרו. ואז מתוך כל אותם זמרים שבאו למסעדה, היו עשרות, והם בחרנו את ה-12 הכישרוניים ביותר, שהתמודדו ממש כמו בתחרות בישראל. כוכב נולד בעברית, ממש כמו בארץ. וזה די תפס התחרות הזו. יש לנו את צביקה פיק בתור, ומרגלית בתור שופטים, יש לנו את השופטים המקומיים. ומי יודע, אולי השנה, בשנה השנייה של התחרות, יהיו מרגלית וצביקה פיק והדר, כי בחזית של הזמרים, אומר מוטי, יש כמה כוכבים. יש לנו פה כמה נינטיות. יש בחורה ששמה שרית, יש בחורה ששמה אלינור. לאט לאט הן הופכות להיות לאהודות הקהל, ואז יש להם כמובן את המעריצים שלהם. למנצח של התחרות מוטי יפיק את הקליפ, ויש לו גם תוכנית שיפיק לערוץ הילדים בישראל, מחשוב אבי מי נקרא. הוא איש רב פעלים, אי אפשר לפספס, וגם את רחוב ונטורה שלא נגמר, הוא עובר מצד לצד בספיד.